שנים רבות חיפשתי את הקונסילר המושלם. קונסילר שיחסה ויסתיר מה שיש להסתיר. קונסילר, בשונה ממוצרי איפור כמו מייקאפ, מסקרה או אודם, הוא מוצר איפור מבלבל. מעטות יודעות למה באמת הוא נועד ואיך לבחור אותו ולהשתמש בו נכון בהתאם לאור ולצרכים שלהן. וחבל, כי הקונסילרים דווקא יכולים להיות מאוד שימושיים. ראשית, כדאי שנבין יותר טוב מהו בכלל קונסילר. מה זה קונסילר? הקונסילר הוא מוצר איפור שנועד לטישטוש כהויות מתחת לעיניים, אדומיות או כתמים. הוא מתאים לשימוש נקודתי באזורים שונים בפנים לשם טישטוש כל מיני פגמים. למשל, אפשר להסתיר באמצעותו חשכונים אדומים וצוררים, או אפילו ציסטות בולטות בפנים. באופן כללי אפשר לומר שהמטרה של הקונסילר היא להקנות גוון אור חריף יותר ולטשטש גלמיש. אחרי שהבנו מה זה קונסילר, נרצה להבין איזה סוגים קיימים. אז ככה, יש שני סוגים עיקריים של קונסילרים. קונסילר בגוון טבעי, שיכול לעזור לנו להסתיר ולטשטש חשכונים או פגמים. קונסילרים לתיקון. אלו קונסילרים המגיעים בגוון צבעוני והם נועדו לתיקון פגמים בעלי צבע. הצבע שלהם מגדיל לצבע שרוצים לטשטש. ירקרק יטשטש. אדום למשל. ירקרק יטשטש. אני בסדר, הכל בסדר. Thank you.
והחזירונים שבנו לעצמם שלושה בתים, אחד מקש והזאב נשף עליו והוא נהרס, אחד מקרשים והזאב נשף עליו והוא נהרס, אחד מאבן והזאב נשף עליו והוא נשאר לעמוד. בסדר, אני בסדר, הכל בסדר, אני בסדר, סדר. Oh!
שלושה חזירונים שבנו לעצמם שלושה בתים. אחד מקש, והזאב נשף עליו והוא נהרס. אחד מקרשים, והזאב נשף עליו והוא נהרס. אחד מאבן, והזאב נשף עליו והוא נשאר לעמוד.
בסדר. צריכה לעוף על עצמה. יש לי מים, יש לי מעל וילד ודירה ומשפחה טובה ועבודה טובה. משפחה חבילה כמו שרציתי מאז שהייתי ילדה, מה שכולם יודעים. נכון, לפעמים יש קצת רעשים, זה שלנו, הם לא מתערבים. אומרים בוקר טוב, שואלים מה המצב? הכל בסדר, אני תמיד עונה. ואצלכם? Yeah.
בסדר, אני בסדר, הכל בסדר, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר, הכל בסדר, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר, הכל בסדר, אני בסדר. לפי הצילום, יש לך שבר באף. מה פתאום שבר? קצת יורד לי דם. מישהו הרביץ לך? לא, לא, מה פתאום? נפלתי, נפלתי במדרגות. יש סימנים של כף יד, של כף יד על הלחי. כן. אחרי שנפלתי, לחצתי עם היד על הלחי, עם היד לא שלא יחד. יש סימנים של כף יד הרבה יותר גדולה משלך. תודה, תודה, תודה. אני בסדר גמור. חייבת לאסוף את הילד מהמעון. תודה. פודרה מעניקה שכבת כיסוי מקבעת לאור. מגוון רחב של גוונים. מעניק לאור מראה טבעי. אריזה קומפקטית מתאימה לתיקוני איפור מהירים בכל מקום ובכל זמן. אריזה קומפקטית מתאימה לתיקוני איפור מהירים בכל מקום ובכל זמן. אריזה קומפקטית מתאימה לתיקוני איפור מהירים בכל מקום ובכל זמן. חלק ואחיד לאורך שעות. הפודרה מנטרלת עודפי שומן ומונעת ברק. אריזה קומפקטית מתאימה לתיקוני איפור מהירים בכל מקום ובכל זמן. חלק ואחיד. פודרה מעניקה שכבת כיסוי מקבעת לאור. הפודרה מנטרלת עודפי שומן ומונעת ברק. הפודרה מנטרלת עודפי שומן ומונעת ברק. הפודרה מנטרלת עודפי שומן ומונעת ברק. חלק ואחיד לאורך שעות. חלק ואחיד לאורך שעות. מעניקה שכבת כיסוי מקבעת לאור. Thank you.
קל כערבים על הקיר. אך די מהר לא נותרה לי ברירה. הזמנתי קבלן שיוסיף שכבת גבס עם כל ההוצאות הכרוכות והלכלוך והבלגן והרעש. אפילו נאלצתי להגיף את זגוגיות החלון הכפול, גם בקיץ הרבה שקט. לא היה לי מנוח, וזה רק התחזק. בסוף עטמתי לגמרי בלוקים ומלט, קשה כבר היה לו לשמוע. Yeah.
כמו פגזים ממנהרות הקרמל. ואני באוויר אתקדם אל הים, אגיע לים, אטוס עם השכפים, אני הרחק מכאן. ואז הייתה הסירנה והאמבולנס חנה ממש בכניסה, ואחר כך הבהוב ניידות ושוטר שעבר מדירה לדירה. טוב, אמר, אליך אי אפשר לבוא בטענות, עם קיר גבס כזה, ואני רואה שאין אצלך בכלל חלומות. בטח לא יכולת לשמוע את הזוועה מעבר לקיר. תאמין לי, אמר, אני כבר הרבה שנים במקצוע, אבל עכשיו יהיה פה. Thank you.
הלכות, ציפיות, הגשמות, מוסכמות, דימויים רחות, חות, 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 הגרדות, חות, חות, יחסי כה, חות, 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 מטפונים, נימוסים, התעלמות, חיוכים, חיוכים, חים, חים, חים. שושבינים. Thank you.
תודה.